מה הוא אומר? אפשר להתחיל. בסדר. אחרי חטא העגל, הקדוש ברוך הוא אמר שהוא ישלח מלאך, הוא לא יעלה איתנו, פן, לפי שהוא פן יחר אפו וחס ושלום. כי לא אלה בקרבך, כי עם כשעורף אתה, פן אחרך בדרך. וישמע העם את הדבר הרע הזה, והתאבלו ולא שתו איש עדיו על האב. הורידו את הכתרים במעמד הר סיני, שאמרו נעשה ונשמע, אמרו נעשה ונשמע, אז המלאכים עשו כתרים לכל אחד. זה עדיו, זה כתר. זה כתר כזה, אני יודע מאיזה עומר. זה היה כתר תכשיט. עכשיו הם הורידו את כל התכשיט הזה, הורידו אותו. ואחרי כן אמר הקדוש ברוך הוא, אומר השם אל משה, אמור אל בני ישראל, אתם עם קשי עורף. רגע אחד עלי בקרבך וחיליתיך, ואתה הורד עדיך מעליך וידע מה אצלך. והתנצלו בני ישראל את עדים מהר חורב, ומשה ייקח את האוהל. עכשיו, אני מתחיל לדבר מקודם על זה. משה אמר, מנודה לרב, מנודה לתלמיד. היות והקדוש ברוך הוא לא רוצה לבוא איתם, הם מנודים, הוא עזב אותם. אז גם מנודה לתלמיד. לכן מה עשה משה רבנו? לקח את האוהל שלו, הפרטי שלו. היה לו אוהל פרטי, כולם היו להם אוהלים פרטיים. לקח את האוהל שלו ונטע לו מחוץ למחנה, הרחק עם המחנה. מחוץ למחנה וגם הרחק עם המחנה 2,000 אמה ומרשי, וקרא לו אוהל מועד. מה זה אוהל מועד? אומר רשי, אומר רשי, וקרא לו, והיה קורא לו אוהל מועד, בית ועד למבקשי תורה. הרי, וככה מי שהיה לו שאלה, והיה כל מבקש השם, מי שיש לו איזו שאלה בהלכה, ויצא אל אוהל מועד אשר מחוץ למחנה. והיה כל מבקש השם, יצא, יש לו שאלה בהלכה, הוא רוצה לשאול את משה רבנו, או שאלה לקדוש ברוך הוא, אז הוא יוצא אל אוהל מועד, אל מחוץ למחנה. חז"ל אומרים במסכת ברכות, דף סמך ג', תנו רבנן, כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, היו שם רבי יוסי, רבי נחמיה, רבי יהודה, פתחו כולם בכבוד אכסניה, הם דיברו בכבוד אכסניה, אמרו דרשות, הם עשו להם קבלת פנים, והם מוכנים להריח אותם, אולי גם לתמוך בהם במזונות. אז דרשו כולם בכבוד אכסניה. דרש רבי יהודה ראש המדברים בכל מקום. זה רבי יהודה ברבלעי. הוא דרש על הפסוק הזה, והיה כל מבקש השם, יצא אל אוהל מועד מחוץ למחנה. אומר, כמה היה כל המחנה?
אפילו אם אחד, נגיד, האוהל של משה רבנו היה במערב, במערב המחנה. אפילו אם אחד היה במזרח, אז הוא צריך לבוא כל המחנה, כמה כל המחנה, יהוד בית מיל. ועוד מיל אחד שהיה, אומר רשי כאן, שהיה האוהל רחוק באלפיים אמה מן המחנה. למה אלפיים אמה ולא יותר? כדי שגם מי שיהיה לו שאלה בשבת, לא יצטרך לתת חוט לתחום. בתוך אלפיים אמה, האמת אלפיים אמה זה רק מדרבנון, מן התורה זה רק י"ב מיל. טוב, אז בסדר, הכל פונים. אז היו יוצא, אז מי שיוצא י"ב מיל, או י"ג מילין, כדי לשמור, אפילו מי שיוצא י"ג מילין, זה רק י"ג מילין, מן המזרח עד המערב, ועוד אלפיים אמה אחרי זה. נקרא מבקש השם, תלמידי חכמים שהולכים מעיר לעיר וממדינה למדינה בשביל ללמוד תורה, חושכן שהם נקראים מבקשי השם. זה היה, אז מה זה כבוד אכסניה פה? אם אתם מארחים מבקשי השם, אז זה אכסניה חשובה. אם האורחים הם חשובים, אז אכסניה היא חשובה. לכן כולם דרשו בסגנון הזה, שתלמיד חכם, המנה תלמיד חכם, כולם דרשו בסגנון הזה. אם התלמיד חכם הוא כזה חשוב, אז אכסניה היא חשובה. טוב, עכשיו אני אספר סיפור. אני לפני 40 שנה, 40 וכמה שנים, הייתי גר ברשבם, ברחוב רשבם. כמה שנים גרתי שם. היה שם יהודי זקן אחד, שהיה שוחט ובודק ברומניה, והיה גר אצל ביתו בגבעתיים. והיה בא כל יום, היה בא בצהריים מארבע בערך, והוא יושב מכין שיעור, ובערב היו באים שניים שלושה יהודים זקנים מויזניץ, היו באים לשם, שומעים את השיעור שלו. היה אומר להם שיעור. היהודי הזה היה כבר למעלה מ-80, והוא היה תורח בחורף, בקיץ, תמיד, תמיד. והיה לפעמים נפל בדרך, לפעמים כלב הפיל אותו, פעם נפל מעצמו, והיהודי הזה לא יעזוב את השיעור, זה היה החיים שלו. הייתה תקופה שהוא נחלה. אני הלכתי לבקר אותו בגבעתיים. רק נכנסתי, אני מוצא אותו, לומד בדף גמרא, השיעור היה בביבמות, בדף ביבמות, בדפים האחרונים. רק נכנסתי, אוי הרב טולדנו, טוב שבאת, יש לי שאלה בגמרא, בוא תעזור לי. תגיד לי מה הקושיה ומה התירוץ. הוא לומד רק עם רש"י. ווסיס דיקשיה ווסיס דרטרץ. אני רואה יהודי, אני באתי ב-11 בבוקר. כל היום הוא היה מכין את השיעור. ואחרי כן ב-4 היה בא ללדרמן. היה לו שאלות, היה עולה לרב חיים לשאול. רב חיים קניבסקי, שמשמרו ו... גם אותי היה שואל, ושזה התיידדתי איתו שהיה הרבה פעמים שואל אותי. והיינו מדברים. והוא היה יושב ולומד, זה ראיתי, איי, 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 יהודי יקר. לאחר כך הוא נפטר, והוא באמת אמר להם שיודיעו לי, אבל הם לא הודיעו לי. אז בלוויה לא הלכתי. ללוויה לא הלכתי, לא ידעתי. אבל אחרי כן בשבעה עשו אזכרה, ונודע לי שעושים אזכרה, וגם אני הלכתי לאזכרה. זה היה בבית הקברות זכרון מאיר.
והיה שם רב אריה שכטר, כנראה רב אריה שכטר הוא שעזר לו, הוא ארגן לו את השיעור, ואולי גם היה נותן לו קצת כסף כל חודש, אני לא יודע, כל פנים הוא מסוגל לעשות את זה. אז ככה, והיו שם עוד כמה, ורב חיים קניבסקי גם הלך, כי הוא היה מקורב אליו, תמיד שאל אותו, אז גם הוא היה באזכרה. אז טוב, אז כולם דיברו, כל אחד דיבר כמה מילים, הספט קצת עליו וסיפרו עליו. אחרי כן, אני, לא הכירו אותי, לא כיבדו אותי לדבר, אף אחד לא הכיר אותי. אחרי כן אני אמרתי להם, רצו לומר קדיש, אמרתי להם, אני עוד לא דיברתי, אני צריך לדבר. אז שאלו מזה, זרב תודה, לא, מה הוא הזהיר אותנו להודיע לך, אבל לא הודיע לי, טוב, התנצלו. אז טוב, אז אמרתי להם, מה אמרתי? את הדרשה הזאת. כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, אומר רש"י, למה קוראים לזה כרם? כי היו יושבים שורות שורות. זה כמו כרם מסודר. אז כשנכנסו רבותינו, פתחו כולם בכבוד אכסניה, ורב יהודה, ראש המדברים, אמר, והיה כל מבקש השם. אמרתי להם, אני לא דואג לרב יהודה לוי. לפי שהוא היה מבקש השם ברמה גבוהה, יהודי זקן, והיה בא כל יום ללמד, ללמוד את הגמרא, דף גמרא, ולומר אותו בערב, מגבעתיים עד לכאן שני אוטובוסים, והיה, וכמה פעמים נפל, ובכל זאת ובזה נקרא מבקש השם באמת. תלמיד החכמים שמחטטים רגליהם, כדי ללמוד תורה, זה נקרא מבקש השם. והפסוק אומר, ישמח לב מבקשי השם, יתעללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי השם. מי שיש לו התואר הזה שהוא מבקש את השם, יכול להיות שמח. וזה רבי יהודה לב, היו קוראים לו יהודה לב. יהודה לב, זכרונו לברכה, הוא היה מבקש השם, ועליו אני לא דואג כלום. אבל מה שאני רוצה להגיד לכם, יהודי גבעתיים, אתם רואים, אני אספר לכם עוד סיפור קטן. אני הייתי בא בצהריים, בקיץ, ביולי, והייתי בא מן הישיבה בשתיים, והיו עוצרים לי ברחוב מתתיהו, והם ממשיכים. ואני עולה מרחוב מתתיהו, רואה איזה יהודי זקן, יושב על האבן, והוא, היהודי הזה, היה גר פה בווילה, איפה שהיום פויזן גר. בדיוק פויזן גר שם, היה בניין הזה, היה וילה שלו. הוא היה גר בווילה. שאלתי אותו, מה אתה עושה כאן? באמצע היום, מסכן יהודי זקן, מה אתה עושה פה? למה אתה לא בבית? אומר לי, מה אני אגיד לך, אז למה בבית? אני רק רואה את הקירות, כל אותם הקירות, כל הזמן. כאן אני בא, אני רואה מכוניות, יותר נוח לי פה, פשוט משתעמם, מסכן. אז לפחות יש לו דבר במה להתעניין, לראות את המכונית הזאת, המכונית הזאת. אבל שם זה אותם הקירות. אמרתי להם, תראו מה ההבדל בין עם הארץ לתלמיד חכם. זה היהודי רבי יהודה לב שלמד תורה, וכמה דבוק היה בגמרא, זה נותן לו חיים, נותן לו חיות. איזה שמחה היה לו, איזה סיפוק היה לו כל הזמן. היה לו סיפוק. אתה רואה שהוא שמח, אבל האחרים משתעממים, לך,
לרמת גן, לגנים, תמצא יהודים זקנים, אין להם, הם לא מתעניינים כבר בעולם הזה, בכלל לא מעניין אותם. למה הם רואים, מה אכפת להם אם נתניהו יהיה ראש ממשלה, או גנץ יהיה ראש ממשלה, זה לא מעניין אותם בכלל. הם מחכים לסוף שלהם, וזה דבר שמקצר את החיים. העצבות והדאגה מקצר את החיים. אבל זה שהוא, יש לו סיפוק, מאריך ימים. לכן כל פעם הייתי פעם במעלות, בעיר מעלות, ראיתי איזה יהודי זקן, מה הוא עושה? כל היום משתמם, לא, אין לו מה לעשות. אז רציתי לסדר להם מושב זקנים, שיבואו ללמוד בבוקר, יבואו ללמוד ולארגן להם מישהו שיעשה להם תה, ויביאו עוגיות או ביסקוויטים כל בוקר, ונביא להם מישהו שידרוש עליהם. קצת הלכות, קצת דרשות, כדי להאריך ימיהם. הרצון שלי היה לא רק בשביל תלמוד תורה, זה פשוט יאריך להם את החיים. שלא יישבו משועממים כל היום, גם השינה שלהם לא שינה טובה. האדם כל היום משועמם, אבל לא ישן טוב. אם היה להם סיפוק, אמרתי לאנשי גבעתיים, אני מייעץ לכם, תתחברו לאיזה שיעור גמורה ותתרגלו מעכשיו ללמוד כל יום דף גמורה, אז זה יהיה לכם שיבה טובה ואחרי טוב. אבל אם אתם לא, אז זה ישעמם לכם בסוף, לא יהיה לכם חיים טובים. זהו הדרשה שלי שדרשתי. על הפסוק והיה מבקש השם. ראיתי היום בבעל התורים, אומר, היה כל מבקש השם יצא לו אל מועד. אומר מכאן שבשביל ללמוד תורה צריך לגלות מן הבית. הנה, אתה רואה, כל מבקש השם יצא לו אל מועד, יצא לחוץ למחנה. טוב, עכשיו... עכשיו אני אמשיך החלק השני של הדרשה היום. כתוב, אחרי הפסוק מספר על שבחו של משה רבינו. כתוב, והיה בצאת משה אל האוהל. הוא היה בא גם למחנה. והוא יוצא לאוהל, וכל עם ישראל היו עומדים בפתח העולם, ומסתכלים עליו איך שהוא יוצא. וביטו אחר משה עד בואו האוהלה. וכשהוא היה מגיע לאוהל, והיה במו משה האוהלה, ירד עמוד הענן, ועמד פתח אוהל ודיבר עם משה. זה דבר, איזה שבח גדול זה. היו אומרים, אשרי ילוד אישה, שכשהוא מגיע לאוהל שלו, השכינה באה. רואים את העמוד הענן שהולך לפני ישראל, מה שכתוב פרשת בשלח. שהקדוש ברוך הוא היה עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה. להנחותם בדרך. אותו עמוד ענן היה בא לאוהל של משה. וכולם רואים שהשכינה באה אחריו. היו אומרים, אשרי ילוד אישה, אשרי ילוד אישה, שכך מובטח שהשכינה תיכנס אחריו לפתח העולם. ואז מספר את התורה, זה דבר אחד, מספר את התורה, וראה כל העם את עמוד הענן, עומד פתח אוהל, וקם כל העם והשתחוו, איש פתח עולו לעמוד הענן, לשכינה. ודיבר השם אל משה פנים אל פנים, כאשר ידבר איש אל רעהו, ושב אל המחנה, משרתו יהושע בן נון,
נער להשים מתוך האוהל. בפסוק הזה כתוב ההבדל, השבח של גודל הנבואה, ההשגה הנבואית של משה רבנו. א', פנים אל פנים דיבר איתו הקדוש ברוך הוא, כאשר דבש איש הרעו. כל הנביאים היו מתנבאים בחלום הלילה, כשהם ישנים, ואז בחלום היה להם את הנבואה. או ביום, אם מפיל עליהם תרדמה, כמו אצל אברהם בברית בין הבתרים, ופיל עליו תרדמה, ואז הוא אמר לו, ברית בין הבתרים. למה אחרי, כשאדם ישן, אז החושים של הגוף לא פעילים. הוא לא, בלי חיות, הוא לא, אין לו את הרצונות של הגשמיות. אז יכול הוא לקבל את הנבואה. אבל משה רבנו לא היה צריך, זה היה פנים אל פנים ער. את הנבואה הוא קיבל כשהיה ער. וגם הוא קיבל את זה אפילו שהיה זקוף. אצלם, מביא הרמב״ם, אני אקרא לכם את הרמב״ם, שדניאל, כשהיה מקבל נבואה, היה יד, הפנים שלו היו כלפי מטה, אבל משה רבנו היה זקוף. ועוד דבר, עכשיו, ושב אל המחנה, זה באמת מה זה עושה פה, מדברים על שפחו של משה רבנו, מה מספרים לנו שהוא שב אל המחנה. ואחרי כן, משרת יהושע בן נון נער למשפט, מה העניין יהושע? כאן מדברים, בפסוק הזה, מדברים על שואה של משה רבנו, מה מכניסים פה את יהושע? אז הקושיה הזאת ראיתי בזוהר הקדוש פרשת ויתחנן. ששם בזוהר מסופר שרב אלעזר ועוד אחד איתו הלכו בדרך. ופגשו שם יהודי, שגם הוא הולך. לא דיבר איתם, לא דיברו איתו. רק ראו אותו שהיה ממלבל בשפתיו. היה מרחש בשפתיו. כנראה היה אולי אומר קריאת שמע, אולי היה. אחרי כן הם נכנסו למערה, גם הוא נכנס אחריהם למערה. ואמר להם, שהוא רוצה לומר איזה דבר תורה. אז הביא להם את הפסוק הזה ושואל, לא רשא ספה ולא ספה רשא. הראש של הפסוק מדבר על שבועה של משה, על הגודל המעלה של הנבואה שלו. דיבר השם עם משה פנים אל פנים, פה אל פה אדבר בו, כאשר אדבר איש הרע הוא לא נבעל, הוא לא נבעל. ושב אל המחנה, ומשרתו, זה, מה זה נוגע עכשיו שם המחנה? ומה זה משרתו יהושע בן נון? מה מדברים על יהושע? יש בחז"ל איזה דרשה על זה, אבל אני אומר מה שכתוב בזוהר. בזוהר כתוב שכל הפסוק מדבר בשבחו של משה. מה זה ושבה למחנה? לפי שכל הנביאים, כשהיו מקבלים נבואה, היו מתמוטטים הריכוז לקבל נבואה היה מאוד מזיק איך אמר דניאל? ועודי נהפך עליי למשחית. אומר הרמב״ם, ועשתונותם מתטרפות. מה זה עשתונותם מתטרפות? המחשבות שלהם מתבלבלות. הוא לא יכול לחשוב ישר, הוא חושב מכאן לכאן, מכאן לכאן. זה נקרא עשתונותיו מתטרפות. והם צריכים אחרי זה התאוששות. אחרי הנבואה הם צריכים להתאושש. אבל משה רבנו לא היה נבהל, והוא היה,
ושב אל המחנה, אתה שומע יהודה, מה זה ושב למחנה? שהוא מיד שגמר להתנבא, הוא הולך להגיד, לא היה צריך התאוששות, הוא כבר היה עם השכל שלו, עם הדעת שלו, כמו שהיה קודם הנבואה, ואולי יותר, כי עכשיו קיבל גם נבואה זה, הוא החכים יותר. הוא היה הולך, ומיד מדבר עם המחנה. אז זה מראה גודל הנבואה שלו. א', דיבר איתו פנים אל פנים, וזקוף. וב', מי לא היה צריך להתאושש, הוא היה כל כך רגיל לנבואה, וזך וטהור, לא היה נבהל מן הנבואה. ומה הדבר שלישי, משרתו ישוע מינון, לא היה מישהו מתוך אוהל. הפשט הוא, גם יהושע היה מתנבא כל זמן שמשה רבנו היה חי, שפע הנבואי שיש על משה, היה משפיע גם על יהושע, והיה מתנבא בדרגה גבוהה. הרי הרמב״ם אומר שיש הרבה דרגות בנבואה. כמו שיש חכם גדול, חכם יותר גדול, חכם יותר קטן. גם בחוכמה יש דרגות, גם בנבואה יש דרגות. נביא זה יותר גדול מזה. אז הוא היה מתנבא בדרגה גבוהה. זה הפירוש, לא ימיש מתוך האוהל. זה כמו שהנער שמואל משרת את השם, היה משרת, הכוונה לומד נבואה מעלי, שמה בשילו, כשהמשכן היה בשילו. אז זה, אבל אומר הזוהר בספר יהושע, כשהיה צר על יריחו, אז נגלה אליו מלאך, אבל הוא לא ידע זה מלאך, ראה אותו עם חרב שלופה בידו. איש, שאל אותו, הלנו אתה או אם לצרנו? מה? אחרי כן, אמר לו, אני לא, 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 לא מכם ולא מן הצרים, אני מלאך שבאתי לתבוע אתכם. למה אתם ביטלתם אמש, אמש ביטלתם את התמיד, ועכשיו אתם בטלים את תלמוד תורה. אמר לו, תגיד בעיקר על מה אתה באת. אמר לו, על עתה באתי, על הביטול תורה. אז מיד וילן יהושע בלילה הוא בתוך העמק. הוא לן בעומקה של תורה. זה כתוב שם. אז כתוב שם ויפול יהושע על פניו. כשהוא אמר לו שהוא מלאך, הוא נפל על פניו מרוב, לא יכול לסבול את הקדושה של המלאך, הוא נבהל מזה. זה, אז רואים, כשהיה משה רבנו חי, הוא היה מתנבא, לא היה מישהו מתוך אוהל, היה מתנבא בנבואה בדרגה גבוהה, לא היה מישהו מתוך אוהל. הוא כמו, היה מקבל נבואה בדרגה גבוהה, כיוון שמשה רבנו הייתה נבואה בדרגה גבוהה מאוד, אבל אחרי שמת רבנו משה, אז הוא ירד מכוח הנבואה שלו, היה נבהל אפילו ממלאך. אז זה גם אם כן, גם הסיפה של הפסוק, זה שבחו של משה, שכשהיה משה חי, היה משמעים את היסוד הזה, שכשיש נביא, גם האחרים מושפעים. מה? אחרי מיטת משה, שמה יהושע זה היה אחרי מיטת משה, בזמן שצר על יריחו. בא להם מלאך, הוא כבר נפל על פניו נבהל. וכאן הוא היה בדרגה נבואה גדולה בזמנו של רבנו. באמת היסוד הזה כתוב מפורש בספר שמואל. שמואל א', פרק ח'. כתוב שם ששאול היה מחפש את דוד.
לתפוס אותו. הוא שלח שלוחים לניות, איפה ששמואל היה. בניות היה שמואל הנביא, והיו לו תלמידים שלומדים להתנבא. לומדים נבואה, כמו שלומדים להתחכם, לומדים גם נבואה. נבואה זה רשת חוכמה גדולה, ולשלוט על עצמו, לעבוד על עצמו, להיות ירא שמיים ומאמין גדול, ואז יכול לבוא לידי נבואה. אז כתוב שם שהשלוחים שבאו לניות, חלה עליהם נבואה, גם כן שרתה עליהם השכינה, והתחילו להתנבא. ולא חזרו אליו, לא חזרו אליו. אז הוא שלח שליחים אחרים, גם השליחים האחרים התנבאו. שלח עוד שליחים שלוש פעמים, כולם התנבאו. אז הוא הלך בעצמו. הוא הלך לניות, הוא בעצמו התנבא. שאול המלך עצמו התנבא. אתה רואה למה, איך, במה הוא התנבא? בכלל ששם היה שמואל הנביא, הנביא הגדול, אז מתוך השפע הנבואה שהיה על שמואל, זה השפיע גם על שאול וגם על השניים שלו. היסוד הזה נמצא, ומצאתי גם בספר בראשית, כשהגר ברחה מפני שרה, אז בא מלאך אליה ואמר לה, מה את עושה פה? למה לא? אמר לה, מפני גברתי, שרה גברתי, אני בורחת. אמר לה מלאך, תחזרי אל גבירתך, והיא נחרה ויולדת בני. לא הייתה עוד בהיריון. כדי, וקרא את שמו ישמעאל. שמה, אז כתוב שהגר אמרה, הגם הלא מחרה רואי, ותקרא שם המקום כאל חי רואי. מה? כן הייתה הרע. אם המלאך אמר לה, הייתה הרע, נחרה. היא כבר הייתה הרע? הייתה הרע. לא, לא בטוח. אולי הנח, עתי בהיריון. לא, לא שכבר הייתה הרע. אולי כמו שאתה אומר, אני לא אומר מה שאני אומר, לא ברור. אני, על כל פנים, אז הגר אמרה, מלך כשהייתי בבית אברהם אבינו, היה לה שפע נבואי מכוח הנבואה, השפע שהיה על אברהם ושרה. אבל עכשיו שאני בחוץ, איך, גם הלום אני זוכה לנבואה, זה התפלאה, אומר, תקרא שם המקום ההוא, באר לעי, רואי, שהקדוש ברוך הוא רואה את המסכנים, והוא באר לחי רואי. אז אתה רואה מהלום, היא הבינה, כשהייתי בבית אברהם, מתוך שהיה שפע נבואה על אברהם, גם אני הייתי רואה מלאכים, אבל עכשיו שאני לא אצל אברהם, איך אני רואה? איך אני זוכה לראות מלאך, לא רק מלאכיה, כמה מלאכים. זה היסוד הזה, נכון. מה שראיתי, יהודה, אתה שומע, ראיתי בזוהר, שאותו אישוס אמר להם כל הדרשה הזאת, הוא מוסיף ואומר להם. ואני אומר לכם עוד משהו. אני עכשיו זכיתי לומר דבר תורה. אבל תדעו לכם, זה רק בכלל שאני על ידכם, שאתם חכמים, אז יש לי שפע של תורה גם לי. אבל כשאני אסתלק מכם, כבר לא אוכל לומר דבר תורה. שגם בתורה, עם הראשי והנמצא, והוא לומד בעיון, יש לו, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעתונה. גם החוכמה זה כמו נבואה, כשבו נותן חוכמה. זה משפיע גם על התלמידים. אבל אם אני אסתלק מכם, אני לא אוכל. זה אמרתי בהספד על אדם גדול, שאמרתי שכיוון שאדם גדול נפטר,
נחסר תורה גם בשבילנו. אז אמרתי שאולי הרב לב, הרב לב, אני רצו שאני אספיד, אבל לא בא לדעתי. הייתי מספיד את זה, זה היה טוב להגיד עליו שהוא כל כך היה מעמיק ובר דעת, ועכשיו שהלך, אז לא רק הוא הלך, זה משפיע על כולנו של אין לנו את הדעת כל כך. עכשיו אני רוצה לקרוא את הרמב״ם. הרמב״ם בהלכות יסודי התורה פרק ז'. הנה, מסודי התורה לידע שהאל מנבא את בני האדם. זה אחד מן העקרים של התורה שצריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מדבר עם בני אדם. ואין הנבואה חלה אלא על חכם גדול בחוכמה, גיבור במידותיו, לא יצרו מתגבר עליו בדבר מן בשום דבר שבעולם. אלא הוא מתגבר בדעתו עד יצרות תמיד. הוא בעל דעה רחבה נכונה עד מאוד. אדם שמומולה בכל המידות האלו, שלם בגופו כשיכנס לפרדס ומשך. לא הבנתי מה זה שלם בגופו. אם אדם יהיה למשל גידם, הוא לא יכול להיות נביא? כמו שלא יכול להיות כהן. מה? גם כהן הוא לא יכול להיות. מה? הרמב״ם אומר דווקא משלם בגופו, זה לא מובן לי. כשיכנס לפרדס וימשך באותם העניינים הגדולים ותהיה לו דעה נכונה להבין להשיג, והוא מתקדש והולך פורשש מדרכי כלל העם ההולכים במחשקי הזמן, והולך ומזרז עצמו ומלמד נפשו שלא תהיה לו מחשבה כלל בדברים בטלים, אלא ולא מעבלה זמן תעבלותיו, ודעתו פנויה תמיד למעלה קשורה. עכשיו תראו, אומר כשם הנביאים מעלות מעלות הן, כמו שיש בחוכמה חכם גדול מחברו, כך בנבואה נביא גדול מנביא, וכולן אין רואים מראה הנבואה אלא בחלום בחזון הלילה או ביום לאחר שתיפול עליהם תרדמה, כמו שנאמר במראה אלא ותודע בחלום אדבר בו. וכולן כשמתנבאים אבריהם מזדעזעים וכוח הגוף כשל ועשתונותיהם מתטרפות, ותישאר הדעת פנויה להבין מה שתראה, כמו שנאמר באברהם ונאמה חשיכה גדולה נופלת עליו, וכמו שנאמר בדניאל והודי נהפך עליי למשחית ולא עצרתי כוח. כשאדם היו מתנבאים הנבואה הייתה מזעזעת אותם, וחשתונותיהם מתטרפות. מה זה השתונות? המחשבות. הוא כבר לא חושב ישר, הוא מתבלבל במחשבה, ממחשבה למחשבה. הדברים שמודיעים לנביא מראי הנבואה הם דרך משל מודיעים לו, ומיד יחקק בליבו פתרון למשל במראי הנבואה, וידע מהו,
כמו הסולם שראה יעקב אבינו, ומלאכים עולים ויורדים בו, הוא היה משל למלכויות ושעבודן. וכמו החיות שראה יחזקאל, והסיר נפוח ומקל שקד שראה ירמיה, והמגילה שראה יחזקאל, והיפה שראה זכריה, כולם הם משל. וכן שרבים מהם אומרים המשל ופתרונו, כמו אלו, ויש שהם אומרים הפתרון בלבד, ופעמים אומרים המשל בלבד ולא פתרון, כמקצת דברי יחזקאל וזכריה, וכולן במשל ודרך חידה הם מתנבאים. כל המתנבאים בכל עת שירצו, אין מתנבאים בכל עת שירצו, הם מכוונים דעתם ויושבים מתבודדים שאין הנבואה שורה לא מתוך עצות, אלא לא מתוך עצות, אלא מתוך שמחה. לפיכך בני הנביאים לפניהם נבל וטוב וחליל וכינור, והם מבקשים הנבואה. כל הדברים שאמרנו הם דרך נבואה לכל הנביאים הראשונים ואחרונים, חוץ ממשה רבנו רבן של כל הנביאים. ומה הפרש יש בין נבואת משה לשאר כל הנביאים? שכל הנביאים בחלום ובמראה, ומשה רבנו מתנבא והוא ער ועומד, שנאמר ובבוא משה אלוהל מועד לדבר איתו וישמע את הכל מתדבר אליו. אז הוא היה ער, הוא בא בדרך, הוא עוד עומד. לא היה, לא נפל, לא היה בתרדמה. כל הנביאים על ידי מלאך, לפיכך רואים מה שהם רואים במשל ובחידה. אבל משה רבנו לא על ידי מלאך, שנאמר פה אל פה אדבר בו. ונאמר, ודיבר השם אל משה פנים אל פנים. ונאמר תמונת השם יביט, כלומר שאין שם משל, אלא רואה הדבר על בוריו בלא חידה ובלא משל, ושהתורה מעידה עליו במראה ולא בחידות, שאינו מתנבא בחידה אלא במראה שרואה הדבר על בוריו. כל הנביאים יריעים ונבנים מתמוגגים, ומשה רבנו אינו כן, ושהכתוב אומר כאשר ידבר איש רעהו, כלומר כמו שאין אדם ניבא לשמוע דברי עברו, כך היה כוח בדעתו של משה רבנו להבין דברי הנבואה, והוא עומד על עומדו שלם. אנחנו למדנו בזוהר שזה ממה שכתוב ושב אל המחנה. הוא כבר יצא למחנה לומר להם את הנבואה עם יישוב הדעת, הוא לא יצר התאוששות. הרמב״ם לומד את זה מזה שכתוב כאשר ידבר איש רעהו, כמו כשאדם מדבר רעהו, הוא לא נבהל, מדבר איתי מישהו, אני לא נבהל ממנו, כך היה גם אצל משה. אבל זה מה שאמרתי, זה הפסוק הזה, ידבר השם אל משה פנים אל פנים, כמו שכתוב בזוהר, הכל כתוב ברמב״ם. וזה יש להתפעל, איך שהרמב״ם ידע את כל הדברים האלה ואין לזה. פה אין מקורות, מה השעה עכשיו? 7:50. אז כמה זמן דיברתי כבר? אבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אזנה חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.